כלה אחת התקשרה אליי אתמול. מסכנה. הייתי צריך קדש אותה ביום רביעי הקרוב. אתם יודעים איך היא בכתה לי בטלפון? הרב, אני שאני מחכה לחתונה שלי, למה דווקא לי זה קורה? מהאיש. אמרתי לה, תשמעי, את לא מבינה כמה אני מבין אותך. את לא מבינה כמה אני מבין אותך, אני מבין את הצער שלך, זה אין כמו אישה, יום החכלולות שלה, זה חלום שלה. פתאום אתה הולך ומעיף לה את הכל. אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד. הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב בעולם. כל עקבה לטובה. מה הטוב הזה? עכשיו אנחנו מבינים את הטוב הזה. אבל צריך לדעת שזה טוב. להאמין שזה טוב. שחיים באמונה, רבותיי. יש לך טריפ שלא מזיק. אתה כל הזמן? מה נשמע? קורונה? התהפך שהוא עולה. לא! לא, אני לא שמח בקורונה. אבל אני יודע שהשם הביא את זה לטובה והוא מדגדג אותי. תחזור הביתה. תחזור הביתה. אבא שנתן לך סתירה, הוא לא רוצה להרוג אותך. אני לא ראיתי איזה אבא שנותן סתירה לבן שלו כדי להרוג אותו. הפוך, הוא רוצה שבן שלו יהיה יותר טוב. אבא נותן לנו סתירה כדי שנתעורר.